אהלן חברים, ברוכים בהם לערוץ AV Reviews. היום אנחנו שוב מתארחים בפרי קונטרול בבר שבע, מכיוון ששי הבעלים הביא משהו מאוד מיוחד לארץ, קדם מגבר ומגבר ספק מנורתי של מקינטוש, שפשוט היינו חייבים לשמוע. אז הדגמים הם C22MK5 של הקדם מגבר, ומגבר ספק MC1502. אז אתם מכירים כבר את הנועל, תנו לנו בלייק, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלנו, עשו זאת עדי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב למטה, ונתחיל מיד אחרי האות. חברת מקינטוש היא אולי הסמל הגדול ביותר של האודיו האמריקאי. אמרתם אודיו אמריקאי, סביר להניח שאחד המותגים הכי ראשונים שיעלו לכם בראש, אם לא הראשון שבהם, יהיה חברת מקינטוש. החברה הזאת יש סיפור מאוד מעניין, קיימת כבר מעל 70 שנה, לאורך הזמן הזה הם כן החליפו בעלים כמה פעמים, זה לא נשארה אותה חברה כמו שהיא הייתה בתחילת הדרך, ויחד עם זאת עדיין כל המוצרים שלהם מיוצרים באופן ידני במפעל שלהם בארצות הברית, הם עדיין שומרים על אותה איכות, על אותו קו עיצובי, והם קנאים מאוד לשם שלהם, למותג שלהם, והמותג שלהם זה באמת העוצמה הכי גדולה של מקינטוש. הם הפכו למותג כל כך גדול שהייתי אפילו משווה אותו למותגים כמו הרלי דיווידסון מבחינת הקנאות של הקהל שאוהבים את המותג. ומי שקונה מקינטוש קונה הרבה יותר מסתם מגבר. הוא קונה באמת את העיצוב האיקוני, את השם הזה, ורואים מגבר של מקינטוש ישר יודעים שזה מקינטוש ויש לזה הרבה מאוד כוח. דבר נוסף שמאוד מיוחד בחברת מקינטוש ביחס להרבה מאוד חברות היינד של הגברה שיש לנו בעולם זה ההיצע המטורף שלהם. ההיצע שלהם לא היה מבייש שום חברה שהיא מיינסטרימית ויש לה מיליון דגמים ומוכרים עשרות אלפים בשנה. בחברת מקינטוש אתם יכולים למצוא היצע פשוט מטורף של מגברים. גם מגברים משולבים, גם קדם מגבר, גם מגבר אספק שמתחילים מרמות מחיר גבוהות, אין להם מוצרים זולים, אבל זה ממשיך ומטפס עד לרמות מטורפות. בכל תקציב יש להם מבחר מאוד מאוד מחשים, כך שכל אחד יכול למצוא את המקינטוש שהכי מתאים לו מבחינת התקציב והמערכת. בשנת 2019 חברת מקינטוש ציינו 70 שנות לפעילות שלהם. החברה הוקמה בשנת 1949. לכבוד המאורע הזה הם השיקו שני דגמים חגיגיים של קדם מגבר מנורות ומגבר אספק מנורות. דם המגבר היה מדגם C70 ואילו מגבר הספק המנורתי היה מדגם MC2152. מדובר היה בדגמים שיצאו במהדורה מוגבלת וכללו עיצוב ייחודי ויוקרתי לציון ה-70 שנה. שני הדגמים האלה היו מאוד מוצלחים, זכו להרבה מאוד סקירות חיוביות, ולכן החברה החליטה על בסיס אותם הדגמים לייצר דגמים קבועים יותר שלא יהיו במהדורה מוגבלת, יהיו מבוססים על אותם המנורות ואותם העקרונות בדיוק, גם מבחינת הקדם וגם מבחינת מגבר הספק, וככה בדיוק נולדו שני המוצרים שאנחנו רואים כאן. אז קדם המגבר, C22MK5, מבוסס על 5 מנורות, 4 מנורות של 12AX7A ומנורה אחת מסוג 12AT7. ניתן לראות את חמשת המנורות דרך פתח חלון כזה שיש לנו בחלק העליון שמעניק מראה מאוד מאוד יפה לקדם מגבר. מבחינת העיצוב, אז העיצוב הוא בעצם רטרו ומחווה לעיצובים של חברת מקינטוש ממש מתחילת הדרך. כבר בשנות ה-50 הם יצרו מגברים שנראים בערך בצורה כזאת. אז הקדם מגבר הזה השתלב נהדר בסטאפ הווינטג' שלכם וכנה גם בסטאפ המודרני. מדובר כאן באמת על עיצוב שהוא ממש על זמני ומאוד מאוד יפה במציאות, הוא נראה אפילו טוב יותר מאשר בתמונות. אז אין לנו כאן את ה-view meters שמקינטוש נודעו בהם בעשורים האחרונים, אבל כאן זה באמת יותר מחווה לעיצוב הרטרו שלהם, ואני חושב שבאמת מדובר בעיצוב מקסים לחלוטין. קדם מגבר מנורתי אנלוגי לחלוטין, אין לנו כאן שום חלק דיגיטלי, ויחד עם זאת יש לא מעט פיצ'רים. מבחינת הכניסות יש לנו שתי כניסות שהן Balanced, XLR, 3 כניסות RCA ושתי כניסות פונו, אחת נפרדת ל-MM, אחת נפרדת ל-MC, אז כל המבחר כניסות הזה יש לנו כאן בקדם מגבר. מבחינת פיצ'רים נוספים, אז יש לנו כיוון של בס וטראבל, יש לנו כאן את המתג של הטון קונטרול שבעצם מבטל את הכיוון הזה של הבס וטראבל, אתם יכולים עוד להדליק או לחבות. יש לנו מוד של סטריאו ומונו, עוד ככה משהו רטרו אם אתם רוצים לשמוע איזשהו תקליט שהוקלט במונו, אז אתם יכולים לעשות את זה כאן.
יש לנו מנגנון שנקרא HXD, שזה המנגנון של חברת מקינטוש לקרוספיד. זה בעצם קשור למגבר האוזניות שיש לנו כאן. אתם יכולים להפעיל את המנגנון הזה וזה יעשה לכם קרוספיד. אם אתם לא מכירים את המושג של קרוספיד, מה שזה עושה, זה עושה שקצת מהאות שהולך לאוזן ימין ילך לאוזן שמאל והפוך, מה שיותר מדמה חוויה לרמקולים שבהם האוזניים שלנו פתוחות ושומעים את שני הערוצים בכל אוזן. אז זה מה שמנגנון קרוספיד עושה. אז יש לנו כאן גם את המנגנון הזה לאוזניות ויכולת להדיק ולחבות את כל אחד מהאוטפוטים. אז יש לנו כאן אוטפוט XLR ואוטפוט RCA. בנוסף יש לנו כאן את הפונו לואוד בנפרד עבור MM ובנפרד עבור MC. אפשר לכוון כאן בקלות עם הבוררים האלה את העומס הזה, אז ככה שיש לנו כאן פונו MM ו-MC עם יכולת כיוון שיתאימו לכל ראש שיש לכם. בחלק העליון יש לנו את הבוררים כמובן של האינפוט ואת הבורר הווליום. באמת עיצוב יפהפה והרבה מאוד פיצ'רים יחסית לקדם מגבר שהוא אנלוגי בלבד. התיבה בנויה על שלדה שעשויה מפלדת על חלד, ככה שאיכות הבנייה כאן היא ברמות הגבוהות ביותר שיש. מגבר ההספק, ה-MC1502, זהו מגבר הספק מנורתי עם הספק של 150 וואט, לא משנה מה היא הקבה, 8, 4 או 2. איך זה קורה בעצם? זה קורה באמצעות השנאי המיוחד של חברת מקינטוש. השנאי הזה זה למעשה הטכנולוגיה שקיימת במקינטוש מתחילת דרכם וממש הקור טכנולוגי של החברה הזאת. לשנאי הזה קוראים Unity Coupled Circuit Transformer Output. מה שהטכנולוגיה הזאת עושה היא בעצם גורמת להשוואת העקבה של הרמקול למגבר, ככה שלא משנה באיזה עקבה יש לרמקול, המגבר צריך להוציא את אותו כמות ההספק. הטכנולוגיה הזאת קמה בתחילת דרכה מכיוון שבשנות ה-50 וה-60 כשרק התחילו עם העניין הזה של המגברים לאודיו, מגברים לאודיו ביתי, בעצם היה מאוד מאתגר טכנולוגית לייצר מגברים מספיק חזקים על מנת להניע רמקולים שלא היו מספיק יעילים. ולכן השיטה הזאת עם השנאי אפשרה גם לרמקולים שיש להם עקבה יותר נמוכה, שהם יותר קשים להנאה, לקבל את מלוא ההספק של הרמקול. זה היה מאוד חשוב באותם שנים. כמובן שאנחנו בעולם אחר לגמרי היום, והיום אין שום בעיה לייצר מגברים עוצמתיים, ועדיין בהרבה מאוד מגברים שלהם הם בוחרים להשתמש בשנאי הזה. הוא חלק מהסאונד האופייני של מקינטוש, והרבה מאוד חובבי מקינטוש אוהבים את הסאונד של המקינטוש שלהם איכשהו, ויש השפעה רבה לשנאי הזה, והוא חלק מה שנותן את הקסם הזה של מקינטוש. לכן למרות שמדובר על רכיב מאוד מאוד יקר, הם עדיין שמים את זה בהרבה מאוד מגברים בגלל שזה נותן את האופי סאונד המיוחד הזה של מקינטוש. מבחינת המנורות יש לנו כאן 8 מנורות של KT88, יש לנו 4 מנורות של 12AX7A ועוד 4 מנורות של 12AT7. כל הנורות מכוסות בכלוב שעשוי מפלדת על חלד לשמור אותם מרחק ממגע ידם של ילדים סקרניים או חתולים למיניהם. כמה שמדובר במגבר הספק מנורתי, יש כאן לא מעט טכנולוגיות מודרניות שבעצם גורמות בעיקר להערכת החיים ולאיכות הסאונד של המגבר הזה. הנורות של ה-KT88 כוללות בתחתית שלהם מנגנון קירור שנועד להערכת החיים שלהם. כל המנורות הקטנות יושבות על בסיס שהוא קרמי עם מוליכים מזהב מעט לשפר את המוליכות של האות. כל חלק הפלטה שבעצם עליו יושבות המנורות עשוי מפלדת על חלק והוא מוברש לדרגה של מראה. זה הוא מאוד מאוד משתקף וקצת קשה לצלם אותו, אבל הוא מאוד מאוד יפה במציאות. ומנגנון אחרון שיש לנו כאן זה מנגנון ייחודי של מקינטוש שנקרא Sensory Monitoring. זה בעצם מנגנון ששומר על הזרם ביציאה של המגבר ומזהה אם יש איזושהי קפיצה פתאומית בזרם. ובקרה ויש איזושהי קפיצה פתאומית בזרם שעלולה לגרום לנזק למנורות או לשרוף אותם, הוא בעצם מזהה את זה קודם ומחבא את המגבר, מה ששוב מעריך את אורך חיי המגבר והמנורות. המגבר כולל כניסה מאוזנת וכניסה לא מאוזנת לבחירתכם. קצת על נושא של הגברת מנורות. בשנת 1947 הומצא רכיב הטרנזיסטור שבעצם איים על ההגמוניה של הגברת המנורות שהייתה נהוגה עד אז. כמו כל טכנולוגיה חדשה, לקח כמה שנים עד שטכנולוגיה נכנסה לייצור המוני, עד שהצליחו לייצר אותה באופן יעיל. ובערך בשנות ה-70 כבר כל המיינסטרים של האודיו עבר להגברה טרנזיסטורית, מה שנקרא סוליד סטייט. יחד עם זאת, גם באותם שנים,
עדיין נעשה שימוש בהגברת מנורות, אולפני הקלטות העדיפו להשתמש בהגברת מנורות, מגברים לגיטרה היו עשויים ממנורות, וגם חובבי האודיו שרצו מערכות היינד עדיין העדיפו מנורות בשנות ה-70. זאת למרות היתרונות הרבים שהגברה טרנזיסטורית מציעה. הגברה טרנזיסטורית פולטת פחות חום, צורכת פחות חשמל, וגם אחוז העיוותים בה הוא נמוך יותר. אז למה בעצם אנשים העדיפו את סאונד המנורות אז, ולמעשה גם עד היום? גם היום יש לנו הרבה שימוש בהגברת מנורות. כשביקרנו בתערוכת מינכן השנה, ראינו הרבה מאוד יצרנים שעדיין מייצרים מגברי מנורות. אז לא מדובר ברוב, אבל עדיין יש הרבה מאוד, דגמים של מגברי מנורות, וגם כל מיני שילובים של מנורות בהגברה אחרת. וזה עדיין שם, זה עדיין קיים. למה זה בעצם ככה? כי בעצם למנורות יש הרבה מאוד קסם. אני חושב שיש כמה סיבות לכך, אחת מהן היא לגמרי ויזואלית. לראות מגבר מנורות גורם לזה להיות משהו מאוד נוסטלגי, מאוד קסום, מאוד יפה, אפשר לעצב את המגברי מנורות האלה עם כל מיני אורות ודברים כאלה, זה פשוט נראה מעולה. וכמובן שהיתרון הגדול הוא נושא הסאונד. מגברי מנורות יש סאונד קסום וייחודי להם. זה הרבה פעמים מתבטא במיד מאוד בשרני, מאוד חי, פרזנטציה שהיא מאוד טבעית ורכה. אז נכון שמבחינת המדידות, הגברה טרנזיסטורית היא אולי יותר מדויקת, כביכול העיוותים האלה שמגברי מנורות מוסיפים, בפועל נשמעים כסאונד הרבה יותר טבעי, וזה מתקבל על באוזן שלנו כמשהו יותר רך ויותר נעים. יחד עם זאת, להגברת מנורות יש גם בהחלט חסרונות, ואי אפשר לדבר רק על היתרונות. יש כמה חסרונות, החסרונות הם קודם כל החום. הגברת מנורות פולטת הרבה מאוד חום. מבחינת אורך החיים, אז המגבר טרנזיסטורי שבנו כמו שצריך יכול להחזיק עשרות שנים ולתת את אותם הביצועים בדיוק. במנורות יש לכם תחלופה, מנורות יכולות להספיק לכמה אלפים בודדים של שעות נגינה, 2,000, 3,000, תלוי בסוג המנורה, אבל אלה בערך המספרים. מה שאומר שאחרי הזמן הזה אתם צריכים בעצם להחליף את המנורות שלכם, שזה גורר עלות נוספת. וחיסרון אחרון זה העניין הזה שצריך בעצם לחמם את המגבר עד שהוא מגיע לטמפרטורה שבה הוא נותן את התפוקה הטובה ביותר. כלומר, אם אתם רוצים להדליק וישר להתחיל לשמוע, הוא לא ייתן לכם את הביצועים הכי טובים. זה לא שאי אפשר לעשות את זה, אבל עדיין עדיף לחמם אותם רבע שעה, חצי שעה, תלוי במנורות ובהוראות היצרן הספציפי. אבל יש לכם בעצם את הזמן הזה שאתם צריכים לחמם את המגבר עד שהוא מגיע לשיא. דבר אחרון שאני רוצה לציין בנושא של הגברת מנורות, זה שהיום יש הרבה אפשרויות לשלב. אז אם זה מגברים משולבים, אז יש מה שנקרא מגברים היברידים, שכוללים חלק פרה-מנורתי והגברה טרנזיסטורית. ואם אתם מדברים על מערכת מופרדת, אז אפשר להשתמש בפרה-מנורתי ומגבר הספק טרנזיסטורי. הרבה מאוד חברות הולכות לכיוון הזה של שילוב בין מנורות לבין טרנזיסטורים, שבצורה כזאת די מקבלים את הטוב של שני העולמות. טוב, אז כיצד מערכת ההגברה הזאת של מקינטוש, ה-C22, MK5 וה-MC1502 נשמעים? קודם כל, מבחינת המערכת ששימשה אותנו לסקירה, אז השתמשנו ברוב הסקירה ברמקולים המדפיים של חברת סונוס פאבר, האלקטה אמטור 3, שסקרנו לפני כמה שבועות, רמקול באמת מדהים לחלוטין. בנוסף, בסיום הסקירה, בשביל ככה קצת להתרשם איך המערכת הזאת עובדת עם רמקולים רצפתיים גדולים יותר, אז חיברנו גם לסונוס פאבר הסרפים היפהפיים שיש כאן, כך שיכולנו להתרשם ביצועי המערכת עם שני סוגי הרמקולים. אם נדבר על היתרונות של המערכת הזאת, אז זה מאוד מתחבר למה שסיפרתי לכם על היתרונות של מערכת מנורות טובה. יכול להיות שהמילה הראשונה שהייתי בוחר בה זה דווקא נעים. הסאונד הוא כל כך נעים לאוזן, הוא כל כך לא צורם בשום דבר. סאונד גם בגבוהים, גם בנמוכים, קצת מעוגל, קצת נעים, הוא אף פעם לא מגיע למקומות של צורם מדי, של מפריע מדי. זה סאונד כזה שפשוט בא לשבת, להירגע ולהזין למוזיקה. יחד עם זאת, יש הרבה מאוד עניין של במה גדולה ועוטפת, יש עניין של רמת פירוט והפרדה טובים מאוד, אבל זה לא משהו שככה קופץ עליך ובולט כמו בהרבה מגברים טרנזיסטורים מעולים. אבל כאן יש את הנושא הזה בהחלט, הווקל הוא ממורכז כמו שצריך, הכלים יושבים במקום הנכון, יש את ההפרדה, אבל הכל נעטף באיזושהי שכבה כזאת של רוך ונעימות, שפשוט בא לך להישקע בקוכסה שלך ולשמוע מוזיקה.
זה לגמרי מה שאני הרגשתי כלפי המערכת הזאת, שהיא באמת מצליחה לתת את הדברים האלה. את הרוח והנעימות וסאונד מאוד מאוד טבעי, הווקל נשמע כל כך נכון ומאוד מרגש. אז מבחינת שני הרמקולים, אז גם עם האלקטה אמטור 3 ובטח עם הסרפינו, היה אפשר בקלות להרגיש עד כמה יש עוצמה במגבר הזה. יש פה רזרבות כוח אדירות, אפשר לראות שהוא לא מתאמץ בכלל, והתחושה הזו של חוסר מאמץ היא גם מתחברת לרקות והנעימות. אין פה שום עניין שפתאום קצת קשה למגבר או שהוא צריך להתאמץ בשביל להגיע לנמוכים או לגבוהים או לאיזשהו סאונד עוטף וגדול במיוחד. הכל זורם מאוד, נשמע טבעי מאוד, גם בעוצמה גבוהה, גם בעוצמה נמוכה. כשעברנו בעצם לסרפינו, אז זה בעצם משלים את החלק התחתון שקצת חסר לאלקטה אמטור, אתם מקבלים סאונד גדול יותר, עם טווח דינמי רחב יותר. אלקטה אמטור הוא רמקול מודפי מדהים ויש לו את הקסם שלו, ברמקול רצפתי יש לו את היתרונות שלו, והגברה הזאת מצליחה לתת את היתרונות גם של מדפי וגם של רצפתי, ויכולה לחלוטין להתאים לשניהם. מבחינת ביצועים בעוצמות ניגון שונות, אז הרגשתי כשירדתי לעוצמה מאוד מאוד נמוכה, עניין אותי לראות הביצועים בעוצמה הזאת, הרגשתי שהדינמיות כן קצת יורדת, הווקל נשאר מאוד מאוד מפורט, מאוד מאוד ממורכז, והמוזיקה שעוטפת את הווקל נהיית קצת יותר מרחוק, קצת פחות דינמית, מה שבעיניי מתחבר מאוד להזנה בשעות הערב. זה מגבר שנשמע מצוין גם בעוצמות נמוכות, אבל בהחלט יש ירידה בדינמיות, וברגע שמתחילים לעלות ווליום הדינמיות חוזרת והסאונד נהיה עוטף ומחשים מאוד. ומבחינת הקיצון השני של להגיע לעוצמות גבוהות, אז עם המגבר הזה בקלות אתם יכולים להגיע לעוצמות גבוהות ואתם לא מרגישים שום ירידה בביצועים. אפשר להגביר ולהגביר ולהגביר והכל נשאר עדיין חלק וטבעי ורך מאוד, ותענוג לשמוע גם בעוצמות גבוהות. לסיכום, הזנו כאן למערכת מנורתית מאוד מאוד מרשימה של חברת מקינטוש, גם קדם מגבר מנורתי וגם מגבר כוח מנורתי שהוא פשוט עצום וענק, ובאמת כמה שראינו אותו בתמונות שהגענו לכאן היינו בשוק מהגודל שלו. מבחינה עיצובית מדובר במכשירים פשוט יפהפיים שמשדרים את העוצמה הזאת של המותג האמריקאי הכל כך מפורסם הזה, מקינטוש. אז נכון, אין לנו כאן תביאו מיטרס המפורסמים, אבל יש לנו כאן מחווה לעיצוב הראשוני של החברה משנות ה-50. אני חושב שמדובר בעיצוב מדליק לחלוטין. בנוסף, כמה שהקדם מגבר הוא אנלוגי לחלוטין, יש לו כאן לא מעט פיצ'רים, כולל שתי כניסות פונו, גם לראשי MM, גם לראשי MC, שאתם יכולים לקבוע את העומסים איך שאתם רוצים, אז יש כאן לא מעט פונקציונליות. מבחינת העוצמה של המערכת הזאת, בעוצמה של 150 וואט מנורתיים, היא תניע פחות או יותר כל רמקול שתנסו. ומבחינת הסאונד, שזה אולי הדבר החשוב ביותר, אז הסאונד הוא רך ונעים, כמו שבאמת קשה מאוד להגיע אליו בהגברה טרנזיסטורית. הגברה מנורתית יש את הקסם שלה, במיוחד שמדובר גם על פרה וגם על פאוור, אז אתם מקבלים את היכולת המלאה של המנורות, לתת לכם את הבמה העוטפת, את המיד המאוד בשרני, ואת כל הקסם האודיופילי הזה, כשזה משולב עם הרבה מאוד רוח ונעימות, ומשהו שפשוט כיף לשמוע במשך שעות ולא גורם לשום עייפות. אז אם אתם רוצים לשמוע כיצד נשמעת מערכת מנורתית של חברת מקינטוש, ברמות באמת מהגבוהות שיש, אנחנו מזמינים אתכם כאן לפריק קונטרול לבוא ולהתרשם כמו שאנחנו התרשמנו, ולראות מה זה הכוח הזה של הגברה מנורתית איכותית מבית מקינטוש האמריקאית. אז עד כאן להפעם חברים, במידה ונהנתם מהסרטון אשמח מאוד אם תפרגנו לנו בלייק, זה עוזר לנו מאוד להגיע לקהלי יעד חדשים. עד הפעם הבאה, להתראות.